שלום עליכם. אנחנו נסכם את פרק י' קצת, נדבר פרק י', אולי נספיק קצת פרק י' א', נראה לי שגם זה פרק שהמשך החטיבה השלים קצת את הפרקים הקודמים וגם דברים שהזכרנו, כי יש פה ספר מאוד מסודר בסדר הפרקים והפיתוח של הרעיון. אז זו שאלה שעוסקים בה כבר הראשונים האחרונים, מי גדול ממי? האדם או המלאך? נתקלנו בזה בתפארת ישראל, בפרק י"ב כמדומני, וגם ברב בכמה מקומות זה מוזכר, ובגבורות השם זה מוזכר, וגם הראשונים, הנה אתם רואים פה בהערה 72 במהדרת רובין, זה מביא פה, שהרמב"ן, אבן עזרא, הרס"ג, מורה נבוכים, הרבה ראשונים עסקו בדבר הזה. מי גדול מהאדם או המלאך? אז בפרק א', ובפרט הייתי אומר מפרק ג' עד פרק ט', פרק א' ב' זה כאילו הפתיחה והבנייה של המושגים של צלם אלוקים, אנחנו למדנו על גודל השפעתו של האדם על העולמות. קודם כל, עצם ההגדרה של האדם כבריאה כזאת, יצור כזה, שהוא בעל השפעה על העולמות כולם, זה מה שנקרא צלם אלוקים. והמשמעות, ראינו קצת בפרק ח' וט' דרך מחלוקת רבי ישמעאל ורשב"י, ההופעה של הדבר הזה בתורכי בית המקדש, במעמד הקרובים. אבל זה היה, בעצם זה הפתיחה של השער, זה להבנת מעלתו האמיתית של האדם. מצד שורשו, מצד כלליותו, פרק ה' וו', פרק ז'. בפרק י' יש כמו נפקא מינה, יש השלכה. השלכה שמתבטאת בשאלה מי גדול ממי, האדם או המלאך, זה נפקא מינה של אותה שאלה. זאת אומרת, הקריטריון הזה של ההשפעה על העולמות, היא תעזור לנפש החיים פה, לרבי חיים פה, להעמיד את השאלה הזאת, את הבירור שלה, על צד שיש בחינות שונות באדם. יש בריאה כזו, נקראת אדם יש בה בחינות שונות. ואז השאלה מי גדול ממי תיפשט, נפשוט אותה על פי הבחינות השונות של האדם. עכשיו, אז הרב פותח, ודאי מלאך גדול מהאדם. הן בעצם מהותו, הן בגודל קדושתו ונפלאות השגתו. אין ערב דמיון ביניהם כלל. זה ודאי. זה הצד כאילו הפשוט, המהות שלו, הקדושה ונפלאות השגה. ניסינו לראות, אני חושב שזה גם ככה, אחרי זה שהוא הביא הוכחה מהזוהר, לראות בדיוק להתאים, לא יודע אם הצלחנו להתאים בדיוק כל דבר, את שלושת הגדרים האלה. אבל המלאך בהופעה שלו, מה שנקרא, במדרגתו בפועל של המלאך, בעצמיות הטבעית שלו, ודאי שהוא גדול מהם, ודאי שהיא גדולה וגבוהה ממדרגת האדם. אז הוא אומר, מהותו, גודל קדושתו, נפלאות השגתו. אז קדושתו, אם נשתמש אולי בפרק ו', קדושה זה מה שנקרא טהרת הכוונה שלו. המלאך הוא בא לשאיפה אחת. שאיפה אחת. שאיפה אחת קדושה, לעשות את השליחות, את הרצון של המשלח, את רצון השם יתברך. זה נקרא טהרת קדושתו. המלאך אין בו, הוא נבדל מהחומריות הגסה, מהגשמיות, מה שנקרא מהזוהמה, שמתבטאת בעולם הזה בנפש האדם, למשל בגוף האדם, והנפש סופגת את הגוף, את הנטיות הרעות, את האהבות, היצרים, את הפירודיות. יש פה פחות פירודיות. יותר מופיע בו הרצון המקורי של הבורא מבלי חילוקים, אין שם עוד תופעות נמוכות. האדם הוא יצור גופני, ודאי הוא יצור גופני, הוא חומרי, הוא מושפע מהזוהמה שנמצאת בעולם הזה, שרובו רע, אומר רבי חיים ויטל, ראינו את זה, רובו רע, מיעוטו טוב, הוא מושפע מזה, אז יש לו אמנו, הוא מושפע מזוהמה, יש לו נטיות גסות, אהבות, יצרים, יצור שפל.
הגמרא בשבת אומרת שמשה רבנו חושש מהמלאכים. הקדוש ברוך הוא אומר לו תאחוז בכיסא ומלביש אותו לגסר, מלביש אותו בגלסתר של אברהם אבינו, משיב להם תשובה. אז שם בשבת פ"ח זה משיב להם תשובה. אבל הוא מפחד שמה? להישרף באבל של המלאכים. ובוודאי שהוא מפחד מהמלאך. אז קדושתו בפועל היא למעלה. יש לו פעולה יותר טהורה, יותר נאמנה, הוא יותר דבק ברצון השם. הוא חסר חטא, זה סוגיה, זה גם סוגיה בפני עצמה להיכנס להאם יש במלאכים חטאים. מצאנו שיש מלאכים שנענשו, אז אולי בגלל שהם שייכים לעולם שיש בו, זה מיעוט רע. זה מופיע גם לגבי בסוגיה שלה, הקדוש ברוך הוא ירד למצרים, היות שזה מקום של ממתת שערי טומאה, אז ייתכן שהמלאך גם הוא לא יכול להתמודד עם כל כך הרבה טומאה, מכיוון שיש בו מיעוט של רע. זה סוגיה בפני עצמה, אבל הוא ודאי יותר דבק ברצון האלוקי, הוא ודאי יותר קדוש, הוא ודאי יותר משיג השגה יותר גדולה, דעת אלוקים שלו. היחס שלו לאמת ולשלמות יותר עליונה מאשר האדם. הוא יותר כאילו קרוב לעולם הקדושה, לעולם האצילות. קצת סדר השתלשלות. יש פה, תביא לי רגע רמב"ם, כרך א'. תודה. אנחנו נדבר על איך מצווה לאהבה ומצווה ליראה אותו, איך הדרך לאהבה וליראה, והוא מדבר על הסדר ההתבוננות, נכון? דרך על העולם, על המציאות, על הגדולה, ואז הוא מבין שהוא בריאה כל כך קטנה ושפלה, אפילו עומד בדעת קלה מוטף נתמים דעות, ויודע שהוא בריאה קטנה, שפלה, אפלה, עומד בדעת קלה מוטף נתמים דעות, וכולי. ואז הוא אומר בהלכה ג' כל מה שברק זה מחובר בעולמו נחלק לשלושה חלקים, ואז הוא מחלק אותם, הם ברואים שמחוברים מגולם וצורה, והם נהבים ונפסדים תמיד, כמו גופות האדם והבהמה והצמחים והמתכות. העולם העשייה, העולם הזה השפל. והם ברואים שמחוברים מגולם וצורה, ואינם משתנים מגוף לגוף, מצורה לצורה, כמו הראשונים, כמו מה שהוא הזכיר קודם, האדם וכולי, גופות האדם וכולי, אלא צורתם קבועה בגולמם לעולם, ואינם משתנים כמו אלו, עם הגלגלים והכוכבים שבהן, ואין גולמם כשאר גלמים לא צורם כשאר צורות, והם ברואים צורה ולא גולם, כלל, והם המלאכים, שהמלאכים אינם גוף וגבייה לצורות נפרדות זו מזו. טוב, אני קופץ פה. שינו שמות המלאכים על שם מעלותם הוא, ולפרח נקראים חיות הקודש, והם למעלה מן הכל, ואופנים, וערלים, וחשמלים, ושרפים, ומלאכים, ואלוקים, בני אלוקים, קרובים ואישים. כל אלו 10 שמות נקראו בהם המלאכים על שם 10 המעלות שבהם הם, 10 מעלות. ומעלה שאין למעלה ממנה, אלא מעלת האל ברוך הוא, מעלת הצורות שנקראת חיות, לפרח נאמר בנבואה שהן תחת הכיסא. ומעלה עשירית היא מעלת הצורה הנקראת אישים, המלאכים שמדברים עם הנביאים ונראים להם במראה נבואה, המלאכים הכי קרובים אלינו. עכשיו הוא מביא פה הגדרה. לפיכך נקראו אישים שמעלתם קרובה ממעלת דעת האדם, מקרובה למעלת דעתנו. וכל הצורות האלו חיים ומכירים את הבורא ויודעים אותו דעה גדולה עד למאוד. הנה, זה נקרא השגה. זה נקרא השגה. אפילו מעלה ראשונה אינה יכולה להשיג אמיתת הבורא, כמו שלדעתה קצרה להשיג ביחס לאמיתת הבורא, אז היא לא יכולה, אבל ודאי שהיא כבר יותר יודעת ומכירה את הבורא. זה השגה יותר עליונה מהשגת האדם. אבל משג ויודעת יותר מה שמשג ויודעת צורה שלמטה ממנה. וכן כל מעלה ומעלה עד מעלה עשירית, גם יודעת הבורא, דעה שאין כוח בני אדם מחוברים בגול מצורה, יכול להשיג וידע כמותה. והכל הם יודעים את הבורא כמו שהוא יודע את עצמו. אז זה ודאי שלא. אבל יש סדר השגה, לפי סדר ההשתלשלות של המדרגות הרוחניות של אותם מלאכים. זה ביסודי התורה פרק ב', התחלתי פה זה מתרסם מג' עד ח' אפשר לומר.
עכשיו הזוהר פה הוא מביא פה ראיה מהזוהר חדש, השגת המלאכים היא השגה גדולה, מה שאין כן למטה מהם, השגה שנייה, והשגה שלישית היא השגת המדרגה התחתונה, והעפר אצלו והשגת בני אדם, זה מאוד טוב את הרמב"ם הזה, ואז הוא מביא, המלאכים הקרובים מקבלים כוח שפע אספקלריה של מעלה תחילה, ומהם יורדים שמיים וכל צבאם מהם אל האדם, אין שם זו תרומה, מלאכי עילאי אינון קדישין יותר מינן, הם יותר קדושים מאיתנו. אז יש פה את הקדושה, יש פה את ההשגה, ויש פה אולי גם את המדרגת המהות שהם יותר קרובים. אמנם הדבר אחד יתרון גדול לאדם מהמלאכים, והוא העלאת והתקשרות העולמות והכוחות והאורות אחד בחברו, אשר זה אין בכוח כלל לשום מלאך. והוא מטעם הנ"ל, כי המלאך הוא בעצם כוח אחד פרטי לבד, שאין בו כלילות כל העולמות יחד. לכן כתוב בעץ חיים, שער פנימיות וחיצוניות, שהמלאך אינו רק בחינה פרטית של אותו העולם שעומד בו, אבל נשמת האדם מכל הגימר חלקי נרן שלה היא כלולה מכל העולמות. לכן אין בכוח ויכולת המלאך כלל לעלות ולקשר ולייחד כל עולם בעולם הנתון ראשיהם, כיוון שאינו כל משותף מהם. אז זו נקודה ראשונה, ואחרי זה וגם עליית. אז אמרנו, המלאך הוא כוח פרטי, אין בו כלילות כל עולמות יחד. כלילות כל עולמות יחד, אז הזכרנו בפרקים A ו-ו', A יותר מדבר על האדם, על האדם מצד השורש הנשמה שלו, העליון, שהוא לקוח מעולם האצילות. פרק ו' מדבר על הכליל, שהוא כולל את כל עולמות יחד, זה פרק ו', מצד גופו. אחור, למעשה וראשית, שזה סוד הכלילות, ובצד במובן הזה רואים שהוא מדגיש יותר מהמלאך. אז יש פה בעצם סוגיית הכלליות והפרטיות. ההבדל המרכזי בין המלאך ובין האדם, אפשר לומר, זה הכלליות מול פרטיות. זה רק פרקי? איך? זה ודאי שזה שניהם קשורים אחד בשני, ובפרק ו' מודגש לנושא של הכלליות, אני אגע בזה תכף בהמשך הפרק. הנושא של הכלליות מול פרטיות, אתם זוכרים, שכשבהגעה של פרק ו' דיברנו על מדרגת הקדושה של האדם, האדם הראשון, שהיה לו כוונה ולא היה בו נטיות אחרות, לא היה בו את היצר הסוכן בתוכו. זה המדרגה של הישרות שהלוקים את האדם הישר, זה מדרגת הקדושה העליונה של האדם הראשון, זה הכלליות שלו, זה ירד האדם קדמה, זה הקדושה אמרנו. הוא האדם ישר לגמרי כלול רק מסדרי כוחות הקדושה לבד, וכל ענייניו היו כולם ישרים, קדושים וזוכחים, טוב גמור, בלי שום עירוב נטייה לצד ההפך כלל. אחר כך נגרמה ערבוביה, שבעקבות החטא ונכנסה הזוהמה, והערבוביה גרמה שמעשי אדם מעורבים, יש מקור פנימי של קדושה ומקור של זוהמה, ויש נטייה ויש פנייה לעצמו לגרמה. אז כשהאדם מופיע את המדרגה העליונה שלו בפועל, בכללית מדרגת האדם הראשון, או מדרגה שהאדם הולך ומזדכך, ויותר מתאר את כוונתו ואת עבודתו, האדם הישר, האדם הישראלי, הישר, העובד בעבודה השלמה, זה מדרגה שאולי אפילו בפועל אולי אפילו יהיה מדרגה מעל המלאך. אבל להיות ואנחנו נמצאים היום במדרגה של תחת השפעת הזוהמה, אז הקדושה שלנו לא מופיעה בפועל, כי אנחנו לא מופיעים במדרגת האדם הישר. למה זה חשוב? כי לעתיד לבוא אנחנו נראה בפסוקים, שלעתיד לבוא אין הרי נמצאו חוצה, המלאכים נמצאים מחוץ לנו, בפועל. הם ישאלו אותנו אין מה אמר אל, מה פעל אל, לא אמר אל, נכון? אז כשאנחנו נזדכך ונתקן את אותו חטא הזוהמה, אז בפועל מדרגת הקדושה שלנו תהיה גם יותר מהם, גם המדרגה שעכשיו המלאך עדיף עלינו. עכשיו, אז אנחנו חוזרים עכשיו למדרגה שאנחנו לא בפועל אותה, אבל אנחנו היא שייכת לפעולה שלנו כרגע. המלאך הוא בריאה פרטית, זאת אומרת הוא אחראי רק על ענף מסוים של הרצון הכללי של מגמת ההטבה האלוקית, רק על ענף מסוים. האדם הוא בריאה כללית, הוא כולל את כל הרוחב וכל העולמות, הוא אחראי על מגמת הבריאה. התפקיד שלו והאחריות שלו זה העלאת כל העולמות כולם. תראו שהוא מזכיר פה, מביא פה, מצטט פה מעץ חיים, שער פנימיות וחיצוניות, שהמלאך אינו רק בחינה פרטית של אותו עולם העומד בו, אבל נשמת האדם בכל ג' החלקי נרן שלה היא כלולה מכל העולמות. אז הוא מזכיר את זה שאנחנו כוללים את כל העולמות כולם, את כל הג' החלקי נרן שלה.
למה פתאום פעם שלנו מדגיש לנו? אני חושב שעד אחר לא נזכרנו בכל הנרן, נזכרנו בהגאות על הנרן, אבל אחר לא נזכרנו, אחר כך הוא יעסוק, במשך השער הוא יעסוק הרבה בכל חלקי האדם. החומר גלם הפנימי שלנו בעצם עשוי מנשמה, רוח, נפש. נזכרנו פעם אחת, אני לא חושב שנזכרנו את הביטוי הזה, שהנשמה נכנסת רק מבחינת נעל באדם, ולא נזכרנו את החלוקה של נרן. כן, כי עיקר האדם הוא נטוע למעלה משורש נשמתו, לזאת נקרא הגוף נעל נגד הנשמה, נגד שורש הנשמה, ראינו בזה, אבל הוא לא הזכיר את הביטוי פה, הוא מזכיר את החלוקה של נרן. הנרן של הנשמה, נכון? כן, כלומר, החלק הנמוך של ההשתלשלות, אנחנו קוראים לו נפש, כאילו תקרא לנשמה החיונית המקורית, והיא מורכבת בעצם רוח ונפש, אז זה כאילו... גם לנפש יש נרן? כן, אני לא נכנס לזה. אפשר לחלק כל בחינה לעוד חלקים, לכל חלק לעוד חלקים, אפשר לעשות ככה. אפשר גם לא רק נרן, אפשר גם נרן חי, אפשר גם. אבל הכוונה היא שההופעת, החיוניות המקורית של האדם, שהיא שורשו, כן, שנטוע למעלה, כשהוא מופיע במדרגות יותר תחתיות, זה נקרא רוח, ובדרגה שממש נמצאת מאוחדת או מחוברת לגוף, זה יקרא נפש. אז הוא מביא פה, בפרק כף, אנחנו בפרקי התשובה שם, הוא אומר, ולכן, במעבר מסמך זין סמך ח', לכן אמרו ז"ל, בשבת ק"ט, כל עונה אמן יש מרבה, מבורך כל כוחו, קוראים לו גזר דינו, אפילו יש בשמש של עבודה זרה מוכלים, לא? כי עיקר, כוונת זה השבח, הוא שיתעצל וישפט תוספת ברכה ושאיפת אור עליון לכל ארבע עולמות הביאה, וזהו יהיה שמי רבה מבורך, היינו, שיתעצל ברכה, ותוספת קדושה ממנו יתברך שמו עד לעלם, עולם האצילות, ומשם גם לעלמה, הם שתי עולמות בריאה וצירה, עלמיה הוא עולם העשייה, והם שורש הדלת דרגין של אדם, שורש הנשמה ונרן. אז הנרן מקביל לעולמות, זה מה שאנחנו רוצים לראות, הכלליות של האדם, הנרן שלו, הכל, כל החלקים שלו, כן, הנפש שאני מפרט כאן, כן, כל חלקי הנשמה שלו, להבליט את זה שהאדם הוא כולל את כל העולמות, זה מקביל לכל הביאה, לביאה לפחות. שורש הנשמה שלו זה האצילות. כי זה מה שהוא רוצה לבנות בפרק י', הכלליות שלו. זה היתרון שלו על המלאך. אז האדם הוא יותר פועל, זה מצד המדרגה הפרטית שלו, והמלאך הוא יצור יותר פרטי. זאת אומרת, מצד המעמד שלו כעת, הוא בא לעולם גבוה. אמרנו, לעתיד לבוא, ייתכן והוא יישאר באותה מדרגה, והאדם כבר יהיה במדרגה יותר גבוהה ממנו כשיתוקן, ויעלה את סדר ההתקשרות, מה שנראה בעצם זוכרים פרק ג' בהגעה שמה. זאת אומרת, הוא במדרגה גבוהה כעת בפועל, אבל היא מדרגה מוגבלת ומסוימת. אפשר לומר, עומדת במקומה, נתתי לך מהלכים בין העומדים. הוא לא יכול לשנות את מהותו, הוא לא יכול להתעלות מעבר למדרגתו. כל עולם, כל מדרגה זה ספירה חדשה לגמרי. מדרגה, הופעת חיים למעלה, והוא כאילו, הוא נמצא בבית האסורים של המדרגה העליונה שלו, אבל הוא נמצא שם. אז זה הטעם, זה הדבר הראשון. המלאך הוא כוח פרטי. ולכן אין בכוח ויכולת המלאך כלל לעלות קשה לך את כל העולמות בעולם הנתון לרשם, כיוון שאינו כלול משותף מהם, הוא לא יכול לעלות מדרגה שהיא לא, הוא לא כלול בה. אבל האדם כיוון שהוא כלול מכל העולמות, אז גם המדרגה הבאה, בעצם גם המדרגה שהוא נמצא בה עכשיו, זה לא המדרגה העצמית שלו. זו מדרגה הנתונה העכשווית שלו, גם המדרגה הבאה והמדרגה שלו. גם המדרגה שתבוא אחרי המדרגה שלו, עד אין סוף מדרגות ועולמות. הוא שייך במדרגות הבאות. כי באמת אין אדם, אין חבוש לציר את בית האסורים. אבל האדם הוא לא אסור באופן מהותי, באופן עצמי. הוא שייך בכל הסדרי העולמות שמעליו.
אז האדם יש לו את הכישרון של כישרון הפעולה, כישרון הקישור והעלאת כל עולמות כולם. וזה מגמת ההוויה. ממשיך נפש החיים, וגם עליית עצמותו של המלאך עד מדרגתו. להתקשר בעולם שעליו, אין תלוי בו בעצמו. לכן נקרא המלאכים עומדים, כמו שכתוב, שרפים עומדים. נתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. יש כאן משהו מעניין, צריך להעיר פה שמשהו. כתוב פה, עכשיו מדובר על המלאך, על מדרגתו העצמית. מדרגתו העצמית אמרנו שהמלאך, אני כאילו משתמש, כן? במובן הזה שהמלאך דומה לשאר הנבראים, שהם גדורים בגדרם, במעלתם העצמית. אז להבדיל, הבהמה שהיא מדרגה, היא הופעה מאוד נמוכה שפלה של העולם הזה, אבל כתוב בה מה? יש בה בהופעה ממשית עכשיו את כל התוכן שלה. גם מלאך יש בה התוכן שלו. אז מה זה שהרב אומר פה עכשיו? עליית עצמותו של המלאך עד מדרגתו, כשבעולם שם אין תלוי בו בעצמו. לכאורה אמרנו שהמלאך הוא כן מופת מדרגתו שלו. הוא כן שם מדרגה שלו, הוא לא יכול לעלות בכל העולמות, אבל המדרגה שלו היא כן נמצאת בו. אז זה קשור למה שגם למלאך, כמו כל המצויות, בתחילת פרק ה', אז הוא מביא פה נפש החיים, כידוע באזור בכתבי האריז"ל, בסדר השתלשלות והתקשרות העולמות, שכל העולם הוא מתנהג בסידור מצבו וכל פרטי אליו, כפי נטיית כוח העולם שעליו, שמנהיגו כנשמה את הגוף, וכן הולך על זה סדר גבוה מעל גבוה. גם למלאך יש לו נשמה, יש לו מדרגה שם עליו שהיא מנהיגה שלו, זה העצמיות הפנימית שלו, זה הנשמה שלו, זה מה שמנהיג אותו, אז מדרגה שעליו. לא באמת פעמה. איך? כל דבר, אין דבר כזה הוא עצמו. תמיד יש לו משהו מושך אותו, שהוא יכול להתכחש אליו אולי, לא? אז יוצא משהו מאוד מעניין פה, שהמלאך, גם את העצמיות שלו, את הנשמה שלו, היא לא נמצאת בו בהופעה מלאה ממשית, הוא זקוק פה לאדם. הוא זקוק לאדם שכאילו יגרום לו להוציא, זה קשור אולי לשירה הזאת, כן, שהאדם הוא משורר את השירה של כל הבריאה כולה. כדי שהשירה, כאילו, השירה זה התפקיד, זה העומר של כל מדרגה מדרגה. הוא זקוק לאדם כדי שהוא יוכל לשיר את השיר שלו, ולגלות את העצמיות שלו. כמו שהאימה אין במוסר ויכולה להיות, יכול להיות במוסר? לא יודע אם ככה, אבל יוצא שהאדם משחית את דרכו, גם הבחיות ישחיתו את דרכם. זה מה שאתה רוצה לומר, כאילו כמו בנוח, במעול. כן, יוצא שכאילו, גם התפקוד הנכון של הבריאה, גם המלאכים, התפקוד שלו עצמו, תלוי בעבודת האדם. הוא לא יכול להציע לפועל את הממשות הטבעית שלו, את הנשמה שלו. ואחרי זה הוא אומר את זה, מפני שגם הוא כלול באדם, ממש במעבר ללמד ה'. האדם, יוצא פה שהגדרת האדם פה היא, זה מה שהוא רוצה להגיד, יש את העומדים, אבל נתתי לך מהלכים, כן? האדם זה, מכיוון שהוא שייך בכל עולמות וכל סדרי הכוחות, אז התכונה שלו שהיא לא מוגבלת ומוגדרת, וזה גם יכול שלו לעלות, היא לא מוגדלת באיזה גבול מסוים, כרגע פרטיות מסוימת, יוצא שהגדרת האדם והיתרון שלו, זה האדם כיצור מתהלך. יצור מתקדם, יצור מתפתח, יצור מתעלה אין סופי. אבל לא אולי לגרום לאחרים להתהלך? גם, זה תלוי בכל הוא צריך להתהלך, הוא ההתהלכות. במילא הוא יכול כל העולם כולו לפתוח את שערי התשובה העליונים, כן, זרמי ההופעה האלוקית שמעלת כל הבריאה כולה. אבל זה עובר דרכו, הוא הפתח, דרכו זה עובר. הוא, אם אפשר לומר, בעצם הוא כבר לא יצור מתהלך, הוא לא כמו שאר יצורים יוצא שהוא שייך לפעולה האלוקית המתהלך, הבנת? זה שבעומק הדבר הוא לא כמו שאר יצורים שמקבלים את פעולת ההתהלכות וההתקדמות, הוא הכוח הדוחף, הוא עצם ההופעה האלוקית הדוחפת כביכול, זה נשמתו. זה הנהגה האלוקית, זה כוח כזה שנמצא במציאות,
שנמצא בנשמתו מרוכז בו, נקרא לזה כוחות התשובה, דוחפים ומניעים את כל העולם כולו. זה ההתעלות המתמדת, בעלי התשובה האלה שכל הזמן חוזרים, זה אנשים תלמידי חכמים, שהנפש שלך מגיב שער ד', שבזכות לימוד התורה, זה תשובתא דאורייתא, זה מעלה כזאת של תשובה, כאן המעלה כזאת של כוח דוחף, שהם כל הזמן חווים את ההתעלות הזאת. ואז הוא מוצא לפועל, עיקר מעלתו, עיקר הצלם אלוקים מופיע בתלמיד חכם. באדם הזה, סוג האדם כזה שמממש את קדושת נשמתו, דהיינו, כוח התעלות מתמדת אינסופית שמיום ליום עושים תשובה, תשובת הרס"ג ועוד הסוגיה הזאת. כאילו יוצא ממה האדם עשוי, כן, ממה הוא מורכב, עשוי מורכב, הוא כולל את כל העולמות, אז אין לו הפרעה בעצם, אין לו מחיצה, גדרי העולם שהוא נמצא בו הם לא, זה רק מצב נוכחי, זמני, זה לא משהו שמציב אותו במשהו עצמי, שתוחם אותו. אז יוצא שמצד המדרגה הנוכחית כרגע, נכון? אני מעודד מלאך מול האדם, וזה כרגע, היא גדולה יותר בפועל, ומצד הפעולה, פעולת האדם של לעתיד לבוא גם תופעים מצד המדרגה שלו בפועל, האדם יותר גדול. תראו, הרב אומר את זה באורות הקודש ג' פעולת האדם הכוונה, פעולה שעכשיו היא מגלה שיש לאדם יכולת מסוימת, אבל באמת זה מראה על העצמיות שלו. נכון. כרגע היא חסומה, אבל באמת זה לא... לא, היא לא חסומה, פעולה לא חסומה. ההופעה הדרגתית שלו, כאילו הנוכחות שלו כרגע לא מצד הפעולה שלו, הוא כרגע נכון, הוא מתוחם במדרגה מתחת למלאך. זה כרגע, לעתיד לבוא זה ישתנה. נכון, נכון, נכון. המציץ שלו בפועל, כן. הוא יופיע את כל ה... כן, זה הליות הזאת, כן, כן. ועכשיו הוא לא פועל את כל הזמנות? לא, הוא נמצא פה בעולם השפל, שהעולם השפל הזה, עם הגוף והדן שהזו מה נמצאת, הוא לא, זה לא, אולי יהיה בעולם התחייה, זה נמצא מתחת מדרגת המלאך. מצד קדושתו והשגתו הוא לא נמצא. יכול להיות שתלמידי חכמים, שאנחנו רואים את זה בגמרא לפעמים, שהמלאכים נפגשים עם אדם, ואז יש לו מפגש, נכון? יש לו חברות עם מלאכים, נגמרת חברות של בני אדם מלאכים. ואולי אפילו כוח בפועל של אדם פה, נגיד יעקב אבינו, זה מאוד בולט, שהוא משלח את המלאכים. אז אנחנו נראה תופעה כזאת של הופעה קדושה בפועל ממילא, ואז פה בעולם הזה, הוא יופיע מדרגה שהוא למעלה מהמלאך. שהוא מצווה מלאכים, שולח מלאכים. או בערב שבת, נכון? אנחנו מגיעים, מלאכים שרים, נכון? אנחנו מלווים אותנו, אז יכול מדרגות כאלה, אבל באופן פשוט, אנחנו לא מגיעים מדרגה הזאת. יכול להיות שיש כאלה קדושים בזכות, בזכות לימוד התורה, שהוא מגלה בפועל המדרגה הזאת. מצד תרתנו הנוכחית, אין לנו. מצד יכולת לפעול אבל כן. כן, ואני אומר, וגם זה יהיה לתלמה בפועל ממש. אז יש פה פסקה, וזה נראה לי הנושא, כאילו הנושא של הפרק זה בעצם שתי בחינות אמרנו. אמרנו שיש שתי בחינות, וזה יהיה האופן להבין את הפרק ואת היחד בין אדם למלאך. אז זה בחינה של קטנות, בחינה של גדלות, נכון? אז זה מופיע פה ממש, זה שם הפרק באורות הקודש. קטנות זה גדלות סוגית. זה הביאור של הסוגיה. אז אני רק מקריא פה איזה חלק. זה בעמוד, הפסקה מתחילה בעמוד רשות זין, ואני בעמוד רשות ח' ואם זה לא נעלמה ממנו גדולתם של הראשונים, ואפיסתנו לעומתם, ואנו אומרים, אם הראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם. אבל האם על המלאכים עצמם, עם כל הודעתנו בתוקפם וחוסן קדושתם, גודלם ואימתם, וגובה להם ויראה להם, וכי עליהם עצמם איננו באים בכוח הסוד והאגדה בכלל להתגדר ולומר, שמא לא יוכלו להגיע אליו עם כל כבודם, אנו מגיעים אליו עם כל שפלותנו. החשבונות שונים הם. יש לנו עילוי של הליכה ושל בחירה, של התקבצות הדרגות השונות בחטיבה אחת, לגבי מעמד של הכרח שטיפוסיות מיוחדה למקצוע אחד, שאנו מרשימים את המלאכים. אבל על כל פנים, החשבון מתמצא שההשתפלות שלנו לעומתם לא תבטלנו משאיפות רומות ערך ודליגה על גביהם נגד יותר רוחנית וכו' וכו'. יש פה את ההגדרה, יש לנו עילוי של הליכה ושל בחירה, זה הגדרת, וזה מעלת האדם בפני המלאכים. האדם המהלך, האדם הבוחר, שזה התכונה בהופעה לפועל של ההתהלכות, ילכו מחי אל חי, וההתקדמות האינסופית, ההתפתחות האינסופית, זו מדרגתנו בפני המלאכים.
אז יוצא, אני חושב שכרגע, אם נסכם מחלוקת הראשונים, מי גדול ממי? המלאך מהאדם, או האדם גדול מן המלאך? זו שאלה בעצם, מה הקריטריון לגדלות? מה נגדיר גדלות? אם נגיד שההשגה והקדושה והדת וההכרת האלוקות, אז אנחנו נגיד שהמדרגה הרוחנית והגדלות של המלאך הוא יותר גדול מהאדם, וזה יותר גדול מאיתנו. אבל אם נגיד מצד הפעולה במציאות, השותפות בהנהגת הבריאה, שהנהגת הבריאה זה הנהגה פעילה, זה יצירה מתמדת שלה, אז בזה האדם יותר גדול. נפקא מינה למעלת האדם, אז הזכרנו את זה פעם שעברה בקיצור, בואו נראה את זה רגע. תסתכלו רגע בפרק A, הזכרנו את זה ונראה רגע השלמה את זה. בפרק A, פרק ו', סליחה. פרק ו', בסוגיית הקדיש, בהגעה. וגם שלפי זה יחויב היה שבית אמירתנו קדושה למטה, ממילא באותו רגע ממש גם המלאכים המקדישים המרום איתנו כאחד. הוא מדבר על זה שאנחנו לא כנפש ממש בתוך הגוף, אבל רצינו לומר שהאדם הוא לא רק יצור שמפעיל עולמות, אלא יש לו הוויה מצד עצמו והתרחשות של תיקון המידות והתאר בתוך עצמו, וכל מילה תהליך, זה לא כנפש של הגוף ממש. אבל מסוגיית הקדיש, רבותינו ז"ל אמרו בפרק ד' מנשה, אין מלאכי השרת אומרים שירה למעלה, עד שיאמרו ישראל למטה, עמוד י"ד, שנאמר ברון יחד כוכבי בוקר, והדר אחר כך ויראו כל בני אלוקים. ולישנא לוועדת ויראו, תפה משמע שמה לא יתחילו כלל להקדיש ליוצרם, עד אשר יגמרו ישראל שילוש קדושם למטה. וכן סדרון שקס הגדולה ברכת קדוש השם, אתה קדוש, אחר כך קדושים בכל מלוכה. זה לפי ההבנה שקדושים זה מלאכים ולא בני אדם. אז רואים שסוגיית הקדיש, אמירת הקדושה, האדם אומר קודם, והמלאכים אומרים אותו רק אחרינו. למה דווקא בקדיש מביא את זה? כי בפרק י"א מביא פה הגדרה. תסתכלו בעמוד ל"ו, כי עניין אמירת הקדושה הוא העלאת העולמות והתקשרותם, כל עולם בעולם שמעליו להוסיף קדושתם וצחצוחם. זה אמירת קדושה, זה מה שהיא עושה, העלאת העולמות, שזה בדיוק נקודת היתרון וההבחנה בין מעלת האדם על מעלת המלאך, הפרטיות של המלאך, לעומת הכלליות של האדם ביכולת לעלות את כל העולמות כולם. זה עניין אמירת הקדושה, זה הכללת כל המציאות לחטיבה אחת. מה עוסקים בקדושה בעצם? בקדושה אנחנו עוסקים באחדות השם. האחדות הזאת היא מתוך המקום של האחדות האלוקית. איך בעצם כל המציאות כולה נערכת כחטיבה אחת אל מול חוכמה האלוקית, אל מול הרצון האלוקי. זה מה שנותן אחר כך מקום לכל עולם ולכל חלק את ערכו העצמי. ולא הערך המדומיין של אותו עולם שהוא תופס אותו בתוך גדרי עצמו. אלא הערך העצמי של הדבר, של עולם ושל כוח, זה מצד כמה הוא קרוב לקדושה, זה הערך אמיתי. כמו שהתפארת ישראל בפרק א' אומר, שכל דבר פועל לפעולתו. אבל כשאתה עורך דבר בערך על פי מה הוא תורם למציאות, יכול להיות שהוא תופעה מאוד קטנה בכמותה, אבל הערך שלה הוא הערך הכי גדול, בגלל שהיא תורמת הכי הרבה למציאות הכללית. באורגניות הגדולה, מי שהכי נצרך הוא הכי בעל מעלה וערך. אז בכל ההוויה כולה, אנחנו רואים אותה כמערכה אחת שתפקידה זה לגלה את האחדות העליונה, את הקדושה העליונה, ואז ממילא גם יכול לחלק אותה ולהעריך אותה לערכים שונים על פי מי יותר מגלה את אותו ערך גדול. זה יהיה קריטריון. סולם הערכים של קדושה זה מי יותר קרוב, או מי יותר מרכז בתוכו את אותה מגמה כללית. דהיינו לקדש את שמו. ייחוד השם, קדושת השם. זה מה שבעולת ראיה, ודאי, זה קדושה. לכן בקדושה הרב מביא את זה, בשתי סוגיות. קדושה זה תפקיד הקדושה. הקדושה זה לעסוק בייחוד השם. קדוש, קדוש, קדוש. לעסוק בקדושה, לעסוק באחדות האלוקית, זה קדושה. ממילא אחר כך אפשר להעריך, לרדת למטה ולחלק לחטיבות שונות. זה מופיע בעולת ראיה, בחלק א', ריבון כל העולמים. אתה רוצה להעריך ולפרט את החשבון,
נכון? צד שפל מצד גבוה, שימו לב, זאת אותה פסקה. זה בדיוק הנושא פה, מה יותר גדול ממי? איך אני מחלק ויוצר סולם של ערכים, מי גדול ממי? אני צריך ליצור את הקריטריון, את עצם הסולם, נכון? עצם הסולם של מה גדול מה קטן, אני יכול להעריך מי גדול ממי. מבינים מה אני אומר? קודם כל צריך להעריך מה יבחן. וכשאני בודק מהו סולם הבחינה, אני יכול להעריך את הגדולה. אז אומר הרב, כדי לדעת את הבחינה, ריבון כל העולמים, כשהננו ניגשים לפרט את החשבון, שצד השפל שלנו, לעומת הצד הגבוה והנעלה שלנו, שזה מה שעושה התפילה שמה, וזה כל החשבון שכל בוקר אנחנו, בעקבות השינה וההשפעה של הגוף, עם צדדיו החומריים על הנפש, אנחנו צריכים מחדש לעשות כל בוקר את החשבון מחדש, ולהעריך כל פעם את העולם, לא מצד החשבונות שאולי עכשיו ייכנסו בהטיית הגוף בעקבות השינה, אלא מהחשבון האמיתי של דעת אלוקים. אנחנו עושים כל בוקר, מה זה נקרא פרקי התעוררות, הפרק הזה שקראת שמע קטנה, נכון? עושים את חשבון הנפש העקרוני שלנו. אז כשאנחנו ניגשים לפרט את החשבון, שצד השפל שלנו, לעומת הצד הגבוה והנעלה שלנו, אנו מוכרחים לבוא לידי הכרה פרטית של עולמים, בתוך חטיבות מיוחדות. יש עולמים, יש הרבה עולמים, ועד יש עולם גבוה, עולם בינוני, עולם נמוך. יש בהם הבדלים של מדרגות, נמוך וגבוה. עכשיו שימו למה אומר. לא כפי מה שהעניינים עומדים בשורשם האחדותי, זה אחדות השם. שאז הננו אומרים ריבונו של עולם. יש ריבונו של עולם, זה אחדות אלוקית, זה הטוב האלוקי שבא בעצם להתגלות בבריאה כולה. במובן הזה כל הבריאה כולה מאוחדת בתור תפקיד אחד. כשאני מגלה את אחדות השם, וזה נושא של קדושה, אז אחר כך אני יכול לבוא ולפרט את ההופעות השונות של מדרגת הקדושה. ואז אני מבין מי הוא בעל המדרגה יותר עליונה. מי יותר קרוב לבטא ולהופיע את אותה תכונה מרכזית של קדושת השם, אחדות השם. וזה האדם. אז אני יכול לפרט קטן וגבוה, שפל ונמוך. כלומר, האדם בקדושה הוא עוסק ברצון יותר כללי, אחדות השם, הוא יותר, כן. שבזה אנחנו לא עושים את זה במדרגות. לא, כן, זו המגמה הכללית. זו האחדות האלוקית הגדולה שהתקדש שמו, שהופיע אחדותו וטובו בעצם ההוויה. זה המחשבה בראשיתית, דרך הטוב להיטיב. מי הכי עסוק בדבר הזה? האדם. האדם בתור מין או האדם בתור פרט? כי מין האדם הוא מסוגל הכי להתקדש, אבל האדם הפרטי, תגידים פה זה על מין האדם או האדם הפרטי? תגיד אתה. האדם בתור מין. ודאי, זו השאלה, זו שאלה עקרונית, האדם הוא הלך. אחרי זה בפועל, אם האדם פרטי פלוני יצליח או לא. מה שאמרנו, לומדי התורה. סוגיית לומדי התורה. נכון, עסקנו בזה בפרקים ג' וד', נכון. אולי הגויים כבר איבדו את זה או שייכים בזה. אני רוצה לומר שמכוח זה, גם המלאך מקבל את כלומר, האדם נותן ערך גם למלאך, מצד תפקידו פרטי? ברור, עכשיו אני מקבל את הקריטריון, את הסולם, לבדוק. מי יותר מגלה את הקדושה? מי יותר קרוב לקדושה? מי יותר מגלה את האחדות האלוקית? מי יותר מופיע באחדות או פירודיות? דהיינו, מי יותר טוב, אפשר לומר ככה, נכון? אמרנו שיש עולמות, רובו טוב, חצי טוב זה עולם היצירה, מיעוט טוב, רובו רע, עולם העשייה, צד הריחוק, יותר מגלה את אחדות השם. אז בגלל שהאדם הוא זה שתופס הכלליות, אם הוא יכול לתפוס, כאילו להגיד קדושה, לתפוס כל פרט ולקשר אותו לכלל, ולקשר לכל לאחדות אלוקית אחת? בזה הוא עוסק, הוא עוסק מצד שורשו, במגמה העליונה הכללית, שמדרגת כל העולמות, הופעת כל העולמות, זה לבטא אותה, להופיע אותה. זה האדם. טוב, עד כאן.